שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון הסבר על מערכת המסחר האוטומטי GoForItTrader. בסרטון זה נדבר על לשונית מסחר. כאשר סוחרים באמצעות הכלים שבלשונית זו, אנו מעוניינים לשדר סט פקודות או פקודה אוטומטית בודדת בהתניות שונות, כגון מדד תל אביב 25, מדד הגלום, מחיר האופציה ועוד. לדוגמה, אם מחיר האופציה כרגע עומד על 1,000 שקלים, תוכל להזין למערכת לקנות את האופציה אם וכאשר המחיר שלה יגיע לשווי של 1,100 שקלים. המערכת תמתין במקומך להגעת המחיר, ובמידה ויגיע תבצע את הפקודה במהירות ביצוע של תוכנת מחשב. בלשונית זו כלים רבים. בסרטון זה נתמקד בבחירת אופציות למסחר והתניות לכניסה לפוזיציה. בחלקו האחרון של הסרטון נדבר גם על עדכון פקודות שהוזרמו למערכת. כעת נסביר כיצד בוחרים אופציה למסחר ונעבור בקצרה על משמעות השדות. דרך ראשונה לבחירת אופציה למסחר מתאפשרת על ידי שימוש בתפריט הנופל. כל האופציות שמופיעות בטבלת האופציות הנבחרות שמצד ימין מופיעות בתפריט זה. דרך שנייה לבחירת אופציה למסחר היא על ידי הקלקות עכבר על טבלת האופציות הנבחרות. הקלקה כפולה על המוכר, האופציה שעליה הקלקת תופיע בלונג. הקלקה כפולה על הקונה, האופציה שעליה הקלקת תופיע בשורט. יש לשים לב כי נצרת קנייה באמצעות הקלקות עכבר אינה מסומנת ב-V, ושמופיע שם המספר 0. כאשר אתה בוחר באות L, משמעות היא לונג, קניית האופציה. כאשר אתה בוחר באות S, המשמעות היא שורט, כתיבת האופציה. השדה הבא הוא כמות יחידות של אופציות שאתה מעוניין לקנות או למכור בהתאמה. כמות מנגד. שדה כמות מנגד מצריך הסבר מורחב יותר. שדה זה מעניק לך הגנה נוספת על כספך. לא פעם מחיר האופציה הגיע לשער שרצית לקנות, אך כמות המוכרים הייתה כל כך גדולה שהעדפת להמתין עד אשר כמות זו תרד. באמצעות מערכת מסחר אוטומטי תוכל להמתין עד שכמות המוכרים תרד לכמות שרלוונטית עבורך, והמערכת מיד תקנה את האופציה. הדברים האמורים מתאימים גם כאשר אתה מעוניין למכור את האופציה. דוגמה, אתה מעוניין לקנות 5 אופציות ויש כמות של 300 אופציות למכירה במוכר הראשון בספר הפקודות של הבורסה. כמובן שתעדיף להמתין עד שכמות המוכרים תרד למשל ל-20 מוכרים, כי כך הסיכוי שלך לעליית המחיר גדול יותר. ללא מערכת מסחר אוטומטית הדבר כמעט בלתי אפשרי לביצוע. כאשר כמות המוכרים תרד ל-20 יחידות, המערכת מיד תבצע קנייה של האופציה. כאשר אתה מבצע קנייה לונג, השדה כמות מנגד מתייחס לכמות האופציות במוכר הראשון. כאשר אתה מבצע מחירה שורט, השדה כמות מנגד מתייחס לכמות האופציות בקונה הראשון. אחרון זה השער האחרון בו התבצעה עסקה. גבוה זה גבוה יומי. ערך זמן, שדה זה משמש בעיקר כותבי אופציות. מחיר האופציה מורכב מערך זמן ומערך פנימי. ככל שערך הזמן גבוה יותר, האופציה תאבד מערכה יותר אם מדד המעוף יעמוד במקום. בתיק זה מספר האופציות שנמצאות בתיק מאותו סטרייק. פקודות זה מספר הפקודות שעומדות במערכת מאותו סטרייק. כעת נעבור לדבר על התניות לכניסה לפוזיציה. מטרת ההתניות להעניק לך אפשרויות נוספות בניהול הסיכונים שלך. ההתניות ניתנות במדד או במחיר, מדד גלום או תל אביב 25, למשל ניתן לבחור כניסה לפוזיציה בפריצה של גלום 1167.30. אם בוחרים במחיר למשל של פריצה של 1100, ניתן לבחור אחד מהם אם אחד מהתנאים יתרחש, כלומר אם הגלום יפרוץ או אם מחיר האופציה יפרוץ. ניתן לבחור יחד, דבר שמשמש לניסיונות למנוע פריצות שווא, בכניסה בפריצות שווא, שכאשר שתי התנאים יתקיימו, גם המדד יפרוץ וגם מחיר האופציה יפרוץ. אפשרות נוספת למניעת פריצת שווא היא השהיה בשניות. כלומר, המערכת סופרת את אותם שניות שהזנת כמשתמש ובודקת את קיום התנאים. דבר זה לא פעם מונע פריצות שווא. קיימות שתי התניות נוספות לבחירת המשתמש. התניות של שני אופציות. כלומר, אם קול מסוים פרץ ופוט מסוים שבר, למשל בדוגמה זו שמובאת על קנייה של קול 1180, נניח ונבחר שאם פוט 1110 שבר שער 400,
והתנועה הנוספת שאם כל 1170 פרץ את שער 1600. רק אז המערכת תבצע את הקנייה. לפני שנעבור לשדר את הפקודה, נעבור על ההתניות שהזנו למערכת. הזנו למערכת לקנות 5 כל 1180 אם מדד הגלום יפרוץ את גלום 1167.30 או אם מחיר האופציה יפרוץ את שער 1100, וגם פוט 1110 חייב לשבור את מחיר 400 וכל 1170 חייב לפרוץ את מחיר 1600. כאשר יגיעו כל התניות אלה, המערכת תוודא גם שהכמות מנגד, כפי שדיברנו עליה קודם, כמות במוכר, תרד מ-14 יחידות בהיצע. נשדר את הפקודה האוטומטית, נאשר. ניתן לראות את הפקודה בלשונית פקודות פעילות. כל שורה מסמנת פקודה שהוזרמה למערכת. ניתן לראות גם עיגול צהוב שמסמן שהפקודה ממתינה, ואת יתר הפרמטרים שהזנו למערכת. אם נזיז את הסקורבר נראה נתונים נוספים אודות הפקודה שחלקם גם מתעדכן לאחר שהפקודה תתבצע. כמובן שניתן גם לעדכן פקודה. הקלקת עכבר כפולה על השורה של הפקודה תפתח את הפקודה לעדכון. תוכל לעדכן כל אחד מהפרמטרים שהזנת קודם. בדוגמה זו נבחר לעדכן את כמות האופציות מ5 אופציות ל3 אופציות. נעדכן את הפקודה, נאשר. ניתן לראות שהכמות היחידות השתנה מ5 אופציות ל3 אופציות. אפשרויות נוספות לביצוע על פעולה על פקודה ניתן על ידי הקלקת לחצן ימני על העכבר בו ייפתח תפריט, בו אפשרות לעדכן פקודה, למחוק פקודה, לבטל פקודה ועוד. בדוגמה זו נבחר למחוק פקודה. נאשר. ניתן לראות כי הפקודה נמחקה מהמערכת. עד כאן לסרטון הסבר על מערכת המסחר האוטומטי Go4it Trader. בהצלחה במסחר, Go4it.